ערב אחרון בקיוטו, ערב אחרון ביפן. סושי! אנחנו עושים לנו ארוחת שחיתות, והנה עופרי מבסוט. סושי! כי עופרי קיבל סושי. עכשיו בואו נשים לב מה יש פה. בירה לאבא, מיץ תפוזים, מה הקוק שלי שם? משהו שאי אפשר לדעת מהו. פה איזה מיסו סופ אני חושב. רגע, אני אעשה. לאט לאט. מיסו סופ, טמפורה, סט של סושי לעופר, וכל מיני דברים, חלקו הוא כבר אכל. חולה, הנה עוד מיסו סופ, זה צלופח על אורז. וזה לאמא, גם כל מיני מנות יפניות שלא את כולנו אנחנו יודעים להסביר. אני יודע, אבל שם דומה לשם. איך האוכל זה מרק בינתיים עם עם הגולי? חביתה, מאוד טעים. מרק עם חביתה? כן, זה מין מרק כזה עם חביתה. טוב, בוא נחליף כיוון. זה עומד על אש, זה אש בוערת מתחת, הנה פה אפשר לראות. והנה האוכל. אפשר לדעת איזה דם. פה הטבחים. אני יודע. הכל מאוד מאוד טרי ומאוד מאוד נקי.